מה זה בכלל חוסן לאומי וארגוני? איך זה קשור? ולמה החלטתם דווקא עכשיו לפתוח את התוכנית הזאת? אני חושב שאין יותר טוב מעכשיו לפתוח תוכנית כזאת. אנחנו נמצאים בעיצומו של משבר עולמי, שבו חוסן של עם, של מדינה, של חברה, של ארגון, קהילה ופרט, הוא זה שיגרום למדינה או לחברה או לצאת מהר מהמשבר הזה, או להיקלע לתוכו ולהמשיך להיות בתוכו. החוסן, המשמעות שלו, ככל שהחברה חסינה יותר, ככל שהארגון חסין יותר, זה אומר שהוא יכין את עצמו טוב יותר למשבר הזה, והיכולת שלו לצאת ממנו במהירות רבה יותר ובצורה טובה יותר וחזקה יותר, היא תלויה בכמה הוא הכין את עצמו קודם למשבר הזה, דהיינו שהוא נכנס אליו חסין, נכנס אליו עם חוסן חזק יותר. אז למי התוכנית מיועדת? התוכנית מיועדת בעיקרון לכלל המגזרים, לרמה של מנהלים בדרג הביניים, דרג הבכיר, כאלה שיש להם אופק קידום, כאלה שיש להם יכולת השפעה בארגון שלהם, על יכולת לבנות חוסן, לבנות את המערכת או את הארגון או את התהליכים, שבעצם ייקחו ארגון או חברה או קהילה, ויכינו אותה למשבר הבא, ויכינו אותה בצורה כזאת שיוכלו לצאת ממנו חזקים יותר, עם תנופה גדולה יותר. נועד אבו, שאיזה כלים התוכנית הזאת מעניקה לסטודנטים? קודם כל, התוכנית הזאת מיועדת לא לסטודנטים, אלא למנהלים. אנחנו חושבים שהיום כל חברה, כל דירקטוריון, כל הנהלה, כל הנהלה פעילה גם של עסק קטן כעסק גדול, מחויבת לבנות את מערך החברה, כך שיהיה מה שנקרא אדם שהוא פרויקטור, שיעגן את כל נושא החוסן באותה חברה. חוסן משמעותו יצירה של רציפות תפקודית של הארגון עצמו, וחייב להיות בזמן של שגרה, חייב להיות אדם שמכין ומגבש תוכנית עבודה לנושא הזה. כדי לגבש תוכנית העבודה, את תוכנית העבודה אנחנו מבינים שחוסן משמעותו לא רק תחום ההתמחות של אותה חברה, אלא בעצם אנחנו מדברים על מאגר שהוא מאגר שלם, שבו יש את כל האספקטים האפשריים, החל מחינוך, דרך חברה רב תרבותית של, שבמדינת ישראל, הסברה, כלכלה, סייבר וכל מה שקשור בהיבטים של עקרונות של ממשל, גם שלטון מקומי וגם שלטון מרכזי. כדי לייצר את הרציפות התפקודית הזאת ואת ההמשך התפקודי, חייבים לקחת בחשבון את כל האספקטים האלה, ללמוד אותם, לדעת איך הם מנגנים ביחד, לגבש תוכנית עבודה, ואז אם חלילה אנחנו נקלעים למשבר מהסוג הזה, יש לנו את הרציפות התפקודית, ואנחנו יוצאים מזה, כמו שאלון אמר, בצורה חיובית מאוד. אני חושב שאנחנו צריכים קצת לשנות השיח. והיום הדברים והמשברים באים מתוכנו. הם יכולים להיות משברים חברתיים, כמו שאנחנו רואים, משברים בריאותיים, אבל כשזה קורה, אתה תהיה שם מוכן. אם אתה חפץ חיים, אתה חייב להתכונן עכשיו, בשביל להיות מוכן לעתיד. איזה תפקידים אפשר לקיים אחרי התואר הזה? קודם כל, אני חושב שזה רובד נוסף שיקבלו המנהלים. המנהלים, ברגע שהם יקבלו את הרובד הנוסף הזה, היכולת שלהם להתכונן למשברים מהסוג הזה, ודאי תהיה הרבה יותר משמעותית. הנבחרת שאנחנו מציגים היא נבחרת שמאגנת בתוכה גם את הצד האקדמי שהוא משמעותי, אבל גם את הצד המעשי. אנחנו מדברים על אנשים שהם כולם עתירי ניסיון בתחומים האלה, ולכן כשאנחנו מדברים על התפקיד הבא, אנחנו לא מדברים על התפקיד הבא. אנחנו מדברים על זה שמנהלים יוכלו לגבש תוכנית עבודה שעיקרה איך אנחנו בונים את עצמנו, איך אנחנו יוצרים את החוסן של החברה שבראשה אנחנו עומדים, איך אנחנו מייצרים את החוסן הזה באספקט גם של מדינה, גם באספקט של שלטון מקומי, וברגע שיש את המשבר הזה, הם מן הסתם יהיו אלה שיובילו את כל ההתמודדות של החברה או של הארגון בתקופה הנידונה. האם התוכנית הזאת מתאימה לאנשים עובדים? אני חושבת שהתוכנית הזאת היא תוכנית מאוד מאוד גמישה מבחינת הפעילות שלה, ולצד העובדה שמדובר בתוכנית ייחודית, מדובר גם בכיתה ייחודית, מדובר בקבוצה שרצה אחד עם השני לאורך כל התואר. התואר הזה הוא תואר של שנת לימודים אחת, ארבעה סמסטרים. הסמסטר החמישי מיועד לעשות איזשהו פרויקט שהוא פרויקט סיום מעשי, שאותו לוקחים הסטודנטים, המנהלים עצמם, לוקחים איתם לפרקטיקום שלהם בעבודה. ללא ספק מדובר בתחום שישאר רלוונטי ויהיה איתנו, ילווה אותנו עוד הרבה זמן. נורית דבוש, אלון לבב, ותודה רבה לכם. תודה רבה. תודה רבה.